היי חברים, היום זה סרטון שלישי של כל המפה. אנחנו הולכים לעבור עכשיו על כל המפה, כי המפה עכשיו נראית ממש די מסוימת. אבל אני לא הולך עכשיו לדבר באנגלית, בכוונה כי אני לא רוצה לעשות ליקס, במיוחד לא לדברים אחרים. זה מתחיל. דבר ראשון, קבוצת פיקינג. כשאתה נמצא בפיקינג, אתה מקבל את הליסט הזה. אלה יעשו appear רק כשאתה בתוך הגרופ, הם יעשו disappear אם אתה לא. אז בוא נגיד אני רוצה להיות watch company, אני יכול להיות watch company. אני רוצה להיות ריסרצ' או זה לא אעבוד כי זה לא קיים משחק עדיין. עכשיו למשל אני רוצה להיות watch company, שיש כאן, יש כאן את המדקיט של הקבוצה האחרת, ועוד קבוצה שבתוך זה. יש פה מגן כמו כרגיל. אם אתה מרגיש מזל, אם אתה מרגיש כמו טקטיקלי, שים את הגג, תראה כל מוות ממש כזה. זה לא קול. בזה תשים את הקבוצה אז תשדר. תקליק עליו שתשיג את הנשיקים, ואז יש לך נשיקים. מה שחדש זה הבעיה היא שאם אתה מוריד ואתה לא שמת, אז עכשיו אתה צריך לעשות עוד פעם F, כי שזה עוד יותר. UMP for animation, press T if this breaks, that way you can understand when it held down. So if for example you don't see it, press T, because if you don't see it, you will never know why it doesn't shoot, and then you will report a bug that I already said, it's fixed, probably. Shooting, smashing works. Now for the best part, which is going to be having to hold this weapon to drop the floor, which makes it a lot more easier to work around. This is the break room. This fucking room that I hate. Oh, that sucks. Donut. If you like donuts, eat donut. If you like blowfish, eat blowfish. No, well, I eat blowfish. You can have a cup of tea. Short chocolate. Honestly, I don't know. This is the warm-up of Safari now. Picking will spawn there inside this little room. Since you know, this room is supposed to be their spawn. ולא יודע למה שיניתי את כל השפה שלי מעברית לאנגלית. זה מאוד מוזר ממני. שכחתי לפעמים מה לדבר כי אני עייף מאוד. זה הרבה פעמים שאני מדבר באנגלית. גראז' זו המכוניות, נמצא פה, תהנה. אל תשתגע כי אם תשתגע זה יקרה. SCP בסטורי. אידיוט. מה האידיוט הזה? הנה. פאק, מה קרה לך? אתה לא SCP. שתוק, תיבץ. עכשיו הגיע הזמן להראות את הנשיקים האחרים. לפני שאני אראה לכם את ה-SCP החמוד הזה. נתחיל עם הנשיקים הכי updated והכי outdated. אז נתחיל עם ה-updated שזה הולך להיות 5
ماشي אחד כזה אחד. עוד. איכשהו נגעתי הכי פחות בשוטגן עכשיו, וזה מוזר מאוד. פי 5. ככה זה נראה עכשיו. זה אנימיישן. אני נראה לי אעשה הרבה חלק באנימיישנס, כי אנימיישנס פה מרגישים מאוד טיטט דברים. ויום בשביל זה. סנייפר. אתם בתיקון. אין את זה עדיין אנימיישן בשלו, מחר אני אצור את אנימיישן. נורא. רילוד. יאר. פאנפאק, יאר ו-AK12 יש להם את אותו אנימיישן. זה עצוב בשביל משחק. לא אחי, מה? השקעה הזה. אוי, צור זה גם. זה שזה סלף אופריישן וזה מטלות יקרות. אני אלך קצת אחר. P226. אותו דבר. רק פעם שיש לו אנימיישן גם כן, ולשוטגן. שהשוטגן גם יש לו, יש את האנימיישן נראה לי אותו דבר. או שזה שונה, אני לא יודע. ואם יש בעיות המכוניות למשל, יהיה פה כפתור ליד בלבד. שתצטרך לגעת בזה, זה יעלה מהכל פה, ואז זה יחזור. הנה אתה. כמו ג'וק. אשכרה כמו ג'וק. הנה הוא מת. ברייק רום, סיינס רום. בקרוב גם סיינס רום יהיה פה. יהיה לאורה. גם כן. הם הולכים להיות טסט סאבג'קט, אבל הולך להיות קבוצות משלהם פה, הולך להיות הרבה קבוצות אחרות של אורה. וזה אומר שזה הולך להתחלק אחד את זה. המפה רק 20% מוכן. לא 10%. The map is only 10% finished. It looks really big. So stay tuned. In this part 2 I still need to work on that. But I want to work on this now. And then sector 3. I think kinda blocked it out here, but it's okay. To fix it later on and אני שמח מאוד שיהיה שם פה קרים. ככה זה ייתן גישות את T-Wilds אשכרה לעבור, אבל איפה הוא? איפה הוא נעלם? די. הוא כולם מטייל, היינו. אידיוט. ראיתי רק שיש מפרש.